בעוד כשבועיים יצא לחנויות אלבום האוסף הראשון של יזהר אשדות, אוסף של מיטב הלהיטים של אחד היוצרים היותר פוריים כאן בשנים האחרונות. גם כותב, גם שר, גם מפיק מוסיקלי משובח. שלום יזהר. שלום לך. קודם כל ברכות. תודה רבה. מה יהיה באוסף? קודם כל, המובן מאליו זה 15 שירים מכל האלבומים שלי, בעיקר להיטים. אבל היה לי חשוב שהאוסף הזה לא רק יסכם, אלא גם יעזור לי להסתכל קדימה, אז יש בו 3 שירים חדשים לגמרי. בוא נשמע כבר שיר ראשון מתוכו, מלך שלך, הנה זה. חיכינו הרבה זמן לאוסף הזה. כן, האמת היא שאני לא רצתי קדימה. האוסף הזה כבר מדובר עליו יותר משנה, אבל באמת חיכיתי לתקופה שאני ארגיש שאני חוזר לסוג של יצירתיות שלי, כדי שיהיו בו גם את הדברים החדשים. באמת, אנחנו רואים עכשיו קטע מההופעה המפורסמת בהארדרוק קפה לפני כמעט 12 שנים, ומשהו שאנחנו מצרפים לאוסף זה DVD של ההופעה ההיא. אתם שותפים לה, אתם ברשות השידור, כמובן. כן, מכיוון שערוץ אחד צילם את ההופעה הזאת, וזה קרה ב-22 בינואר. אז זה כבר יותר מ-12 שנים, 1995. נכון, כן. וכל זה קורה אחרי שבכלל יזהר אשדות הילד חיילם להיות טייס. את לוקחת אותי הרבה מאוד שנים אחורה, כן? כשהייתי עד גיל 11, זה מה שרציתי לעשות בחיים. זה מאוד מאוד עניין אותי, זה כל מה שהעסיק אותי, להיות טייס. אז מה, בנים? ואז קרה את הסוויץ' הזה, שהוא, עד היום אני לא מבין מה עשה את זה, אבל בין לילה זה התהפך, ומוזיקה הפכה להיות הדבר החשוב בחיים שלי. אז מה, מגיל 11 אתה מתעסק עם מוזיקה? מגיל 11, כן, זה העולם שלי. למדתי לנגן בערך בגיל ההוא, התחלתי ללמוד לנגן ולהקשיב להרבה מוזיקה. מה היה השיר הראשון שהקלטת? השיר הראשון שהקלטתי זה היה בגיל 15 וחצי. עבדתי בקיץ וחסכתי כסף כדי להקליט באולפן טריטון הראשון, איפה שכוורת הקליטו בתל אביב. והקלטתי שיר באנגלית בכלל, שקראו לו Isolated, שכתבתי יחד עם חבר שלי ביוון, אמריקאי. וזה שיר שאף פעם לא יצא, אף פעם לא עשיתי איתו שום דבר. אבל השיר הראשון שהקלטתי כאדם קצת יותר בוגר, זה היה בגיל 18, שכבר הגעתי לגלי צה"ל כחייל, והקלטתי את הגרסה הראשונה של לראות אותה היום של טיסלאם. מה שהפך להיות לראות אותה היום של טיסלאם. ומה שהפך להיות טיסלאם המיתולוגי. בוא, ברשותך, נשמע ברקע עוד שיר מהאוסף החדש שלך, את צילו של יום קיץ המופלא גם בהארדרוק קפה. ואני רוצה רק לומר לך שאחרי טיסלאם עברו 8 שנים עד שהוצאת את אלבום הסולו הראשון שלך. למה לקח כל כך הרבה זמן? אני חושב שההחלטה הזאת מייצגת אולי באמת לשני הצדדים שלי כמוזיקאי, שני הצדדים העיקריים, שאחד הוא באמת להיות זמר, אומן, שמופיע על במות ומקליט תקליטים ומבטא את עצמי דרך המוזיקה שלי באופן פעיל כמבצע. והצד השני, שהוא לא פחות חשוב לי, הוא הצד של העבודה באולפן, של העבודה מאחורי הקלעים, של עבודה מוזיקלית והטכנית, ואני מאוד אוהב לעבוד עם אומנים אחרים. אתה מפיק מוזיקלי מאוד עסוק. הפקת את האלבום האחרון של נורית גלרון, הפקת את הלהיטים הגדולים של עופרה חזה, זכרה לברכה, את אם ננעלו, שהצליח מאוד בעולם. נכון. תגיד, זה לא קשה לאמן יוצר שרגיל להיות במרכז לשים את עצמו רגע בצד ולתת את כל הבמה למישהו אחר? להפך, לי, אולי, את יודעת, אולי יש אומנים באמת שהם חיות במה כאלה שחייבים להיות כל הזמן בחוץ. לי זה קשה להיות כל הזמן שם בפרונט, בחזית. זה משהו שהוא, התלות הזאת בקהל ובאהבה של קהל, לי דווקא מאוד נוח, אחרי תקופות מאוד יצירתיות שלי עם עצמי, דווקא לקחת פסק זמן מזה ולהתרכז דווקא באגו של מישהו אחר ולעזור לו
להביא את עצמו למצות את הפוטנציאל שלו. זה דווקא מנוחה בשבילי, זה משהו שטוב לי. לא אכפת לך שננוח רגע ונשמע את צילו של יום קיץ, נכון? הנה זה. בטח. עוד ושל גופה וצילו של יום קיץ הולך בדם הקיום מושל ברחובות מחפש אותך בכל מקום אולי פתאום תיוולדי מתוך רגע מקרה כגוע ישן מוצביל לא מכוון לא נותן לי מנה זר, את עובד הרבה עם אשתך אלונה שכותבת את מרבית הטקסטים גם של השיר שאנחנו שומעים כרגע נכון יותר קל לך להזדהות עם טקסטים שמי שקרובה אליך כל כך מאשר של כותבים אחרים? תראי, באמת, קודם כל, הצד הזה שלי ככותב מילים הוא באמת משהו שפחות פיתחתי במשך השנים, ולכן התחברתי, תמיד עשיתי להתחבר לאנשים שמבטאים את עצמם בכתיבה של טקסטים, אבל כמבצע וגם כמלחין, מאוד חשוב לי שזה יעבור דרך הפילטרים שלי ובסופו של דבר יהפוך להיות שלי. לכן, הקשר שלי עם אלונה, שאנחנו כל כך הרבה שנים יחד, והכישרון הגדול שלה כמובן, מאפשרים לכתיבה שלה לעבור דרכי, והיא מבינה אותי, מכירה אותי. אנחנו גם מספיק קרובים כדי שתהיה אינטראקציה בזמן העבודה. ולכן, עכשיו שבאמת שאני מסתכל על האוסף, אז הרבה מאוד מהשירים הם שלה, הרבה מאוד מהטקסטים הם שלה, וגם של שיר חדש שאנחנו מוציאים בימים אלה לרדיו, מתי הדובדבן של אוקראינה, שזה אולי השיר הכי חשוף שהיא כתבה אי פעם, שזה שיר על הילדות שלה. שמספר על הילדות שלה ברוסיה, כן, באוקראינה, כן. נכון? נכון, נכון. שאתה בעצם מלחין את הילדות של אלונה שם. נכון, נכון, זה בעצם מה שעשיתי, כן. תגיד, זה לא קשה שהבית מתערבב כל כך בתוך היצירה היומיומית? הבית הוא בית, בעיקר מאז שאילי, שיושב פה משמאלי, נולד. אז הבית הוא קודם כל בית. אבל זה נכון שאנחנו אנשים טוטליים ושהעבודה שלנו יש לה חלק משמעותי בחיים. אז היא גם מגיעה הביתה, אבל זה גם דווקא המפגש שלנו בבית והיכולת באמת לדבר על הדברים ולפרוק את הבעיות הוא דווקא טוב. זה ששני אנשים הם אומנים. ואפרופו, בוא נשמע עכשיו את בכל פעם שאני מתאהב בך מחדש, הנה. זה לא מתוך ההופעה, זה אחד הקליפים שמופיע כאמור ב-DVD החדש שמתלווה כבונוס לכל מי שיקנה את האוסף הזה שאמור להיות אוסף מאוד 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 מצוין. תודה רבה. יזהר אשדות, דיס אוסף ראשון בעוד שבועיים בחנויות, בהצלחה גדולה שתהיה. תודה רבה לך, שבת שלום. להתראות, שבת שלום.